אתה רוצה לשאול? תן לו לשאול. כבוד הרב. תעמוד אם אפשר. בבקשה. כבוד הרב. אתה עובד? אני לא עובד. כל אחד והעבודה שלו, כל אחד מתפרנס ממשהו. נכון, אמרתי שלא. יפה, אז אתה צריך להטיף לאנשים דווקא כן לעבוד. לא, אני לא מההסתדרות. אני לא אמרתי גם לא לעבוד, אני אמרתי למי שיש ביטחון מלא, הוא לא צריך לעבוד. בדרך כלל רוב האנשים צריכים לעבוד. אני אמרתי לך, מי שרוצה להיות מקולל, יבורך. לא מקולל, הבן אדם הזה מתפרנס, אני מתפרנס. אני אמרתי שזה לא טוב, אני אמרתי שאסור, אני אמרתי שמי שיש לו ביטחון, אני אתן לך דוגמה. יש אנשים שהולכים עם נשק, אתה מכיר את אלה שהולכים עם נשק? מכיר. אלה אין להם ביטחון. יש אנשים שיש להם ביטחון, הולכים בלי נשק. אז מה לא טוב? עכשיו אתה תשכנע אותי, כדאי שיהיה לך נשק. מה יקרה אם יבוא פלסטיני? מה תעשה? עזוב את הפלסטיני. אז אני בוטח שלא יבוא פלסטינים. אני חייב לחשוש בשביל לקחת נשק? אז יבוא אחד ויגיד, מה אתה לוקח אקדח? מה אתה עושה עם אקדח? ואם יבואו כמה פלסטינים, אז אתה צריך תת מקלע. אז אני אגיד לו, אתה יודע מה, אתה צודק. ואם תהיה התקפה, והם יבואו עם RPG, אז אני גם צריך מכונית משוריינת. ואם יהיה טילים, מה אני אעשה? אני צריך בונקר. אני דיברתי איתך ואם יהיה אטום, עזוב את המלחמות, מדברים על... אז מה אני אעשה? אז אני אומר, אתה יודע מה? אני בוטח בשם. זהו. אם הוא רוצה להרוג אותי, הוא לא צריך, לא פלסטיני, אפשר להתחלק על בננה. למה לי לקחת נשק וטנקים והכל? הכל נהדר, אבל בעניין של הפרנסה, לפי מה שמשתמע מהדברים שלך, שאתה מעודד תרבות של נצרכים. לא. של תן לי ושנור. לא. קודם כל המדינה שלנו לימדה אותנו שנור הכי טוב. למה היא עושה שנור מאמריקאי כל שנה? וואי וואי, פחות מ3 מיליארד היא לא מסתפקת בדולרים. אחר כך כל האוניברסיטאות, איזה שנור, הם לוקחים מאות מיליונים דולרים. אחר כך התיאטרון, בשביל להצחיק אותי, לוקח שנור עשרות מיליונים דולרים מהעיריות. חוץ מכרטיס עולה 150-200 שקל בשביל בדיחה. אז כולם עושים שנור. מה אמרתי? לא רק זה, הממשלה עושה שנור אצלי. היא לוקחת מס הכנסה ממני. כי אתה עובד. אתה עובד, אתה מייצר. בסדר גמור. שואל אותך שאלה, אז היא עושה שנור או לא? היא עושה, זה לא אומר שאני ואתה צריך לעשות וכולם צריכים לעשות שנור. אני אמרתי שצריך? כל אחד. אני אמרתי שצריך? אני אמרתי שמי שרוצה לבטוח בשם בכל ליבו, לא ידאג מכלום. עכשיו אני רוצה להסביר עוד פעם. בריאות צריך? בריאות צריך? כן. מה? כן, וגם היא עולה כסף. אוקיי. עכשיו אני שואל אותך שאלה. מה יותר טוב? לעשות את רצון השם שהוא מבטיח שאני אהיה בריא, או לשלם לקופת חולים ולעשות מגן זהב, מגן כסף, מגן ברונזה, מגן ג'דתי, ועוד ביטוח מקיף, ועוד צד ג' ועוד... מה יותר טוב? השם אומר, והיה אם שמוע תשמע בכל השם אלוקיך, והישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך, ואני יותר טוב מדוקטור פלוני
ומפרופסור אלמוני, שגם הם צריכים אותי. אז תשמע לי, הוא אומר, תשמע להוראות ואל תדאג. לא טוב. טוב מאוד. אז זה לפתוח בשם. זה לא סותר את העניין של העבודה. לא צריך אבל. לפתוח בשם לא סותר את העניין של העבודה. אבל לא צריך. אם אתה בוטח, אז לא צריך. אני מכיר כמה מיליונרים ומיליארדרים. אבל לא צריך. הם גם מאמינים בשם וגם עובדים. עוד פעם, ביל גייטס, למרות שהוא עשיר הוא עובד. אבל לא צריך. הוא לא יכול אפילו לבזבז את מה שיש לו. מה הקשר? הוא עוזר לאחרים. מה ההגדרה? בוא אני אסביר לך. מה ההגדרה של עני? מי שחסר לו, נכון? מה ההגדרה של עשיר? מי שלא חסר לו, נכון? נכון? עוד פעם לחזור? לא, יש אנשים שעובדים כי זה דרך חיים שלהם, הוא לא מתייחס לעוד כסף. יש לו מספיק כסף. אתה רוצה לעבוד, לעשות התעמלות, ללכת למכון כושר, לסחוב מסעות, אין בעיה, וולקאם. אני מדבר עכשיו על פרנסה וביטחון, שני דברים. עכשיו אני שואל אותך שאלה, מה זה עני? מי שחסר לו או מי שלא חסר לו? בדרך כלל חסר לו, אבל זה גם עניין יחסי, כל העניין ברור. שחסר לו או לא חסר לו. עשיר זה מי שחסר לו או מי שלא חסר לו? אם אני רואה בן אדם שעוד חסר לו, סימן שהוא עדיין עני. אם אני רואה אחד שכבר לא חסר לו, סימן שהוא עשיר. עכשיו, מה זה לא חסר לו? יש אחד, יש לו פיתה ליום, הוא אומר, לא חסר לי, ברוך השם. אפילו אם יהיה לי עוד 2 פיתות, אני לא יכול לאכול. אז מה אני צריך שיעלה עובש? לא חסר לי. יש אחד, קופץ ממסעדה למסעדה, ומזמין גם בטלפון פיצה. נו. כן. בלוע. הוא חסר לו. נו. ההגדרה היא צריכה להיות, כמו שהיא אמרה, איזה הוא עשיר, השמח בחלקו. אם אני יודע שיש לי חלק מהשם שהוא קצב לי, זה חלקו. לא יכול להיות לי יותר מחלקי שקצב לי השם. כמו שהוא קצב לי כמה אני אחיה, הוא קצב כמה אני אוכל. כמו שהוא קצב מה יהיה הגובה שלי, ככה הוא קוצב הכל. הוא קצב כמה אני אוכל. הוא לא חייב אותי ללכת לעבוד. אין מצווה בתורה לעבוד. למה? אמר בזה אטפך. כללה. בסדר, אמר. אם אני אומר לך חס ושלום, הלוואי שתהיה חרש, אז אתה חייב להיות חרש? יש פה 2 דברים. יש עניין של האמונה וזה בסדר. מי שרוצה להאמין זה בסדר, זה אחלה. גם אני מאמין. אבל יש עניין של פרנסה וזה 2 דברים. שמעתי, אבל על זה עכשיו דיברתי דרשה שלמה. אתה לא יודע מה יהיה חלקך, בשביל זה אתה עובד. חלקך אתה לא יודע. אתה לא יודע, אני כן יודע. אני יודע שאם אני אעבוד ואם אני לא אעבוד, חלקי יהיה בדיוק אותו דבר. אבל אתה עובד. אני לא עובד. אתה לא נפגש, אתה לא קובע פגישות, אתה לא נותן משכורות לאנשים, אתה עובד. אני מפרנס אנשים על ידי נתינת משכורות. כן. יפה, אז אתה עובד. אבל לא עובד. אתה עכשיו עובד. זה עבודה. זה אתה עובד. זה עובד עליי. הבנתי. לא. אתה עובד איתי, אתה יודע. לא, אני אסביר לך למה לא. באתי לפה. באתי. הבאת את המכונית? לא שלי. של החברה? לא, של דוד אשר, הוא הביא אותי. וולבו, הביא אותי עם וולבו. עכשיו רגע, אני יושב פה, אני נותן דרשה, נכון? מי הזמין אותי? איפה המזמין? איך קוראים למזמין? אליהו זוארץ. אני ביקשתי כסף בעבור ההרצאה? לא. אז אני לא מרוויח מזה. הנה, באתי בהתנדבות, ואני אומר דברי תורה, זה לא עבודה, זה החיים שלי. אני חי בשביל זה, הבנת? עכשיו רגע, באתי, ישבתי, נכון? ישר הביאו לי קולה, ראית?
ושאלו אם אני רוצה גם תה, הביאו גם תה. עבדתי בשביל זה? כן. חייבתי אותם בהסכם? לא. אתה עושה עבודה? עצם הדיבור שלך זה עבודה, עצם ההרצאה שלך הבנתי. זה עבודה, אתה לא אם מקבל עליה עצם שכר. הדיבור זה עבודה, אתה מקבל שכר בצורה עקיפה. שב בבית ותגיד, אני עובד, אני עובד, אני עובד, אני עובד, אני עובד, אני עובד, אני עובד. וזה יהיה עבודה. יש כאלה שגם עובדים דרך הבית, נכון. וזה להזכיר לך. נכון. אז הם עובדים. נכון. אין ויכוח. אין ויכוח. אבל ביטחון שהשם המפרנס. 100%. אבל לא לעבוד. לעבוד. מה זה לא לעבוד? לעבוד. לעבוד. כן. לדבר. מה אני שעושים. מדבר, כל היום מדבר. סבבה. כן. מה זאת אומרת? כן. מה זאת אומרת? בוא אני אספר לך סיפור בשביל שתבין מה זה ביטחון. אני בתחילת התשובה שלי הייתי עני מרוד. עני מרוד. מה זה מרוד? שהילדים שלי רצו לקחת אותם ממני בגלל שלא היה לי מה לתת להם לאכול. היה להם כבר בהרות בפנים, צבע לבן. וזרקו אותם מהגן, כי לא שילמתי, לא היה לי כסף. ולא הפסקתי ללמוד תורה מרגע שחזרתי בתשובה. לא עניין אותי שום דבר. אמרתי לקדוש ברוך הוא, אני מוכן להיות עבד שלך, לא רוצה להיות עבד לשום בשר ודם, רק לך. ככה אמרתי לו, לא חיכיתי לתשובה, והמשכתי. הייתי נוסע, גרתי בכרם התימנים, עם אופניים, רוכב על אופניים בשוק. עולה עם סל, לא שקית, סל, על מנת לקנות מצרכים, אבל אין לי כסף. ואני מסתובב ככה, אתה יודע, והיו שם כבר בעלי תשובה שחזרו דרכי. ושואל אותי אחד מהם, תגיד, אמנון, מה קורה? מה אתה דורי החממה? אתה לא קונה? אמרתי לו, בעזרת השם אני אקנה. אז למה אתה לא קונה? אמר לו, אין לי כסף. אז הוא אומר, אז מה אתה מסתובב עם סל? אמרתי לו, אני מאמין שהקדוש ברוך הוא ימלא לי את הסל. הוא מסתכל עליי. בסדר, מאמין. עוד הם מדברים, פתאום שומעים אחד צועק, אמנון. מה? בוא. אני בא אליו, תעשה טובה. תביא לי 2 מזוזות, תביא כסף. מביא כסף, קונה קניות. עכשיו, לא היה לי מה לאכול לשבת, והייתי מזמין אורחים. אתה שומע? ולא היה פעם אחת שזמנתי אורחים, וזה לא 5 או 10, 40. זה השכונה, תשאל את השכונה, כרם התימנים, אתן לך שמות, כן. היו יושבים אצלי, והיה ברכה. אתה יודע מה זה ברכה? היינו קונים חבילה גרגיר, קילו מלפפונים, קילו עגבניות, כל מיני דברים, פורסים את זה פרוסות, שמים קצת סחוג עם לימון, אתה יודע, מפזרים, השולחן נראה מלא, ואנשים אוכלים, טוחנים, לא נגמר. וכולה כמה קילו. ככה הייתי חי. והשם הראה לי מפעם לפעם שדרגת הביטחון גברה, פתח לי עוד יותר, ועוד יותר, ועוד יותר, ועוד יותר, ועוד יותר, כמה פתח. אין לך אפילו שיעור. אני לא צריך היום שום דבר, ברוך השם. הקדוש ברוך הוא, הכל מה שאני רוצה, אני יכול להשיג. בלי להתאמץ. אם אני רק ארמוז שאני רוצה משהו, כבר יהיה. הבנת? אתה רוצה לטוס לחול, נגיד. אתה רוצה לטוס לחול. אתה צריך לתכנן כמה יש לך כסף, איך תטוס, איך תחזור, באיזה מחלקה, באיזה ומה העבודה, וזה, צריך לבקש רשות. אני רק אומר, רוצה לטוס. שואלים רק לאן? לאן? אתה מבין? זהו. בגלל שהייתי בעל ביטחון בלבד, לא היה לי שום דבר אחר. לא עבדתי,
אתה מכיר אותי, אני אומר לך, לא עבדתי. לא עבדתי. אדוני, לארגן את הערב הזה עלה יותר מ10,000 איש. עבדתי בשביל זה? לא. בא בן אדם רוצה שאני אבוא לדבר, הוא שילם 10,000 שקל, סגר את האולם, עשה מודעות, שילם על כל מיני... רגע, אבל הוא עשה, אני באתי בחינם, כי לך אין ביטחון. אם היה לך ביטחון, היו רודפים אחריך. אבל אם רואים שאתה עובד, אומרים תמשיך מותק. הוא לא שילם לי, הוא שילם בשבילכם שתוכלו לשבת כאן לשמוע דרשה. והם נובעות מהביטחון שהיה לי בשם. לכן אני מגלה לך את הסוד. אתה יודע, בדרך כלל אנשים שיש להם מקצוע לא מגלים את הסוד. אני מגלה לך את הסוד, שאתה לא תצטרך לעבוד. אבל אתה אומר, אני בלי כללות לא יכול לזוז. אני חייב כללה על הבוקר. אני בלי כללה לא יכול. אפילו אם השם ייתן לי, אני מוכרח להיות מקולל כמה שעות. כן. זה שמענו כבר, זה לא חדש. עכשיו רגע, אישה שהיא בהיריון, זה דבר טוב או לא טוב? טוב מאוד, זה מביאה ילדים לעולם, אחרת לא יהיה עולם, נכון? טוב? טוב. אבל אם כוללת או לא? כתוב בעצב תלדי בנים. אני אמרתי לו לא הוליד? לא הוליד! אבל זה לא אומר שזה לא כללה. כי יש כללה, בעצב תלדי בנים, הרבה עצבונך והרונך. אני השם שהאישה התקללה? אני השם שהאדם הראשון תקלל בזעת אפיך תאכל לחם? מה, אני נגד? אני בעד. אני אומר לכם, אם אפשר לתת ברכה לאישה שהיא תלד כמו תרנגולת, זה לא טוב? טוב מאוד. אבל לא כולם זוכות ללדת כמו תרנגולת, מה לעשות? אתה יודע, כתוב שמזונותיו של האדם קשים כקריעת ים סוף. מה היה קשה לקדוש ברוך הוא בקריעת ים סוף? מה קשה לו? למה? הוא הלך עם דליים להזיז את המים? מה קשה? הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. הוא אומר 12 גזרים, 12, 50, כמה שהוא רוצה. מה, יש לו בעיה? למה להוריד ברד על המצרים זה היה לו קשה? למה הוא זרק אותם אחד? אז אין לו בעיה לקדוש ברוך הוא, נכון? אין לו בעיה. אז מה קשה? אלא בקריעת ים סוף, בשביל להציל את בני ישראל, הוא היה צריך להטביע את המצרים. וכיוון שגם המצרים, אפילו שהיו רשעים, הם היו מעשי ידיו. כי בכל אופן הוא ברא גם את המצרים. והקדוש ברוך הוא לא רוצה לאבד את מעשי ידיו. אבל מה לעשות שהדין אומר שאם הם רשעים והם רצחו יהודים והטביעו אותם בים, ביאור, והם שיקעו אותם בתית ועשו דברים איומים ונוראים, והם לא רצו לשמוע על השם, והם לא רצו לשחרר את בניו, אז הקדוש ברוך הוא היה נאלץ. אז היה קשה. מה היה קשה בקריעת ים סוף? לא הקושי לקרוע את ים סוף. הקושי היה בקריעת ים סוף שהיה צריך לאבד את אלה מפני אלה. אותו דבר קשים מזונותיו של האדם. יש אדם מתפרנס בנקל, ויש אדם יותר קשה. יש אדם העבודה אצלו בבית, יש אחד ליד הבית, יש אחד בעיר השנייה, ויש אחד טס בכל העולם. ואיך היה ביציאת מצרים? היו 12 גזרים. ועם ישראל יצאו במקום אחד, והם לא עברו לצד השני. הם חזרו בחזרה לשפה השנייה. ככה. עכשיו, היו 12 גזרים. מה זה 12 גזרים? הנה גזרים. ככה זה היה. אז השביל
האמצעי הוא היה הכי קצר, והשביל שאחריו יותר. והאחרון הכי הרבה, נכון? כולם ניצלו מהים, אבל היו כאלה שהלכו מעט, והיו כאלה שהלכו הרבה. אז מה קשה ביציאת מצרים? כל אחד היה לו קושי אחר. אחד היה צריך לעבור קצת ואחד הרבה. אותו דבר בפרנסה, יש אחד צריך לעבור קצת ויש אחד הרבה. יש אחד שההשתדלות שלו זה לא להשתדל. יש אחד ההשתדלות שלו זה לעשות איזה מעשה קל. יש אחד הוא רק מתווך. הוא אין לו נכסים, אין לו כלום. אבל הוא אומר, אתה רוצה למכור? אני זה. אתה רוצה לקנות? הוא מחבר בין שני אנשים, לוקח תיווך באמצע, לא עושה כלום, לא משקיע כלום. יש אנשים לא, הוא צריך לעבוד. הוא צריך להיות טייח, הוא צריך להיות נגר, אינסטלטור, נהג. יש אנשים עובדים קשה. יש אנשים במכרות. יש אנשים בים, חודשים, הפלגות, וכן הלאה. קשים מזונותיו של האדם כקריעת ים סוף. לא שיש קושי לשם מספק, אלא כל אחד לפי מעלתו ומדרגתו, ככה הוא ניזון. אני אבא, יש לי ילד קטן. אם הילד סמוך על שולחני, והוא עוד קטן, כמו שהילד הזה אמר, אני לא מודאג אם אבא יביא לי מה לאכול. בטוח שהוא יביא, אני אפילו מבקש עוד תקנה לי. אם הבן סמוך על שולחני, אז אני דואג לו. אבל אם הילד החליט לצאת מרשותי והוא אומר אני עובד לעצמי, אני כבר לא דואג לו. כשאני אומר ריבונו של עולם, אני לא סומך על אף אחד, רק עליך. אתה אבא שלי, אני הבן שלך, הוא ידאג לי. הוא לא יעזוב אותי. אבל אם אני אומר לו, אבא אני כבר מבוגר, אני אסתדר לבד, הוא אומר אין בעיה, תסתדר לבד. לך תעבוד מותק, למה לא? תעבוד. סחב את הקידבקס, תחף את הרכבת, תחף, אל תדאג, למה לא? תרוץ. אתם יודעים מה מגיע לכם, אני אראה לכם סרט. יש לנו נפלאות הבריאה. יש דג, קוראים לו סקאי. משהו מדהים. מי שרואה את זה, מבין מה שדיברתי. כל מה שדיברתי עכשיו, הדג הזה מסביר הכל. יש דג, הוא נראה כמו שונית. ככה מתנפנף כזה. אתה לא יודע מה זה. כמו עלים. למעלה, בכנפיים האלה שיש לו, הקדוש ברוך הוא צייר צורת דג קטן, ציור. כשהוא עושה ככה, אז רואים כאילו הדג הזה כאילו במים שוחה. מה קורה? באים דגים, רואים את הדג הקטן, באים לבלוע אותו. הם באים לבלוע אותו, הוא פותח את הפה, טרח, אוכל אותם. מי הכין לו את זה? הוא צבע, הוא עשה ככה. עשה חינה. מה הוא עשה? הוא נברא ככה. אז השם דאג לו או לא דאג לו? אם לא הוא דאג, למה לי לא ידאג? אני חייב לעבוד? אם יבוא הדג אליי ישר נגיד לו, לא, חכה רגע, אני צריך לעבוד. עכשיו בוא. הופ! מה פתאום? בשביל מה? בא ישר לתוך הפה. עושה טריק. שלדג. באוויר. פתאום הוא רואה איזה דג שם, צולל. לוקח אותו וזהו, נגמר הסיפור. קדוש ברוך הוא הכין לו דג שיבוא בדיוק איפה שהוא עף, מתאים, בגובה מתאים, צולל, טיק, לוקח אותו. איזה עבודה הוא עשה? שום דבר, רק הרים אותו, זה הכל. קח את הכסף ולך, בשביל מה לעבוד? יש כאלה מביאים להם את הכסף, לא צריך לעבוד. אבל אם תהיה בעל ביטחון, תבין מה אני מדבר. אם לא, לא תבין. ככה זה. הביטחון בשם נותן הכל. נותן הכל. הנני, הנני. אינני. תחליטו מה אתם רוצים. כן, נראה רגע את נפלאות הבריאה, זה קצר. יש, מוכן?
החקאי הצהוב דג בעזרת חוט מתנועע שנמצא על מצחו. לפני הפיתיון הזה, דגי השונית הקטנים אינם יכולים לעמוד. ועוד שלל לדג הפיתיון, אף הוא ממשפחת החקאיים. על סנפיר הגב שלו מצוירים פה ועין מלאכותית. כך הוא נראה כמו דג קטן ומושך דגים אחרים. הדג הזה מגיע הפוך, הקוצים יתקעו לו בפה. כך טוב יותר. אחת הפעולות המהירות ביותר בעולם החי. והחקאי מחליף צבע והעין נעלמת, כדי שלא יימשך אליו דג נוסף ויגיע בטרם יספיק לעכל את הקודם. המוח הוא מחשב על, המורכב מבשר, שומן, חלבון, מים ועוד. המוח האנושי מורכב מ10,000 מיליונים תאי עצב. מכל תא עצב יוצאים בין 10,000 ל-100,000 קשרים עצביים שעל ידם הוא מתקשר עם תאי עצב אחרים במוח. המספר הכולל של קשרים במוח האנושי מתקרב ל-10 בחזקת 15, או במילים 1,000 מיליוני מיליונים. רק לשם השוואה, ישנם 800 מיליון קווי טלפון בעולם. קווי התקשורת במוח הם פי מיליון מכל רשת התקשורת העולמית. למרות המספר האדיר הזה של קשרים, יער חוטי העצב אינם סתם תוהו ובוהו של תסבוכת אקראית, אלא רשת מאורגנת ביותר, אשר חלק נכבד מחוטיה הם ערוצי קשר מתואמים היטב ומנותבים לתקשורת דרך המוח. התעלומות הגדולות, איך בדיוק נוצרת התודעה, איך מתוך ריכוז אדיר של תאי עצב, יש לך נוירונים או תאי עצב בקליפת המוח, כמספר הכוכבים בגלקסיה של שביל החלב, 100 מיליארד. אם אתה מוסיף לזה, מכפיל את זה ב1,000, 10,000 קשרים שלכל תא כזה יש, אתה מגיע בערך לחיווט של 100,000 קילומטר. איך הדבר הזה מסתדר? איך הדבר הזה קודם כל נוצר? איך כל חוט או כל עצב יודע בדיוק לאיזה תא עליו להגיע ועם מי להתחבר? איך מהפעילות הזאת החשמלית, כימית, נוצרת מחשבה, נוצרת תודעה, נוצרת חוויות, נוצרים רצונות? כל הדברים האלה הם סוד כמוס. המוח מפענח תחושות קול, מראה, טעם ומישוש. אך המוח אינו מובן במלואו. איך הוא מתפקד, חושב, חולם? אנחנו יכולים מבחינה מדעית לדעת, או לפחות לנסות לדעת, את הפעילות החשמלית, את הפעילות הכימית, את הפעילות העצבית של השרירים וכו'. מה שלא ניתן לעבור, כאילו שישנה איזושהי חומה לא אווירה בין מה ששייך לעולם של כמויות, לעולם של איכויות, שזה רצונות ומחשבות וריגושים וחוויות למיניהם. אנחנו לא יכולים להבין איך מחשבה יכולה להפעיל דבר פיזי. בידיעות אחרונות מפרסמות היום גיא קורן ושרית רוזנבלום כי רופאים ממליצים על חלב עיזים ישר מן העטין, כן, כדי לרפא תינוקות. העיתונאית גיא קורן אפילו עברה עם ביתה מיקה את החוויה הזו. שלום לשתיכם. שלום. אנחנו עכשיו רואים את יצחק רפאלי, מגדל עיזים מגבעת עמל. נכון. זה האיש שאת איתו עם הילדה היית? כן, באתי אליו ופשוט השכבתי את מיקה מתחת לעז, והוא השפריץ עם העטין לתוך הפה שלה. ועכשיו, כמו בסיפורים היפים, לפתע פתאום הכל נעלם? זה מדהים. כעבור כמה שעות היא פשוט חזרה לשתות, וזו מחלה שיורקים ואי אפשר לשתות ואי אפשר לאכול, ואפשר להגיע פשוט לבית חולים עם זה ולקבל עירוי. ופשוט תוך כמה שעות היא התחילה לשתות, ואחרי הפעם השנייה שלחנו אליו היא גם התחילה לאכול. רש"י, מסכת כתובות, דף ס' עמוד א'. יונק חלב משום רפואה, ורפואתו חלב עז. נוטים לחשוב שהראייה שלנו היא דבר פשוט. פוקחים עיניים ומצלמים את העולם. לא ולא, אומר הפרופסור. התהליך הראייתי הוא תהליך יצירתי. בדיוק כמו שבמאי טלוויזיה
מייצר סרטים, אנחנו כל הזמן מייצרים סרטים בתוך הראש, והסרטים האלה מטרתם לנסות לייצר מציאות בתוך המוח שלנו שתהיה קרובה ככל האפשר למציאות שנמצאת בחוץ. הקסם שמרתק אותנו במחקר שלנו כחוקרי מוח, איך זה ש10 ביליון תאי עצב מייצרים תמונות, ולנו זה כל כך קל, אנחנו פשוט פותחים את העיניים ואפילו לא חושבים על הפלא הזה שקורה לנו בתוך הראש. מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית. העין דומה מאוד במבנה שלה ובאופן פעולתה למצלמה. בדומה למנגנון של עדשת המצלמה, הרשתית מכוסה תאים רגישים לאור שנקראים מוטות וחרוטים. תאים אלו מכילים פיגמנטים של צבע. כשאור נוגע בפיגמנטים הללו, המולקולות שלהם מתחלקות, תגובה ביוקימית זו מפעילה עוד שמגיע למוח. המוטות רגישים פי 500 מהחרוטים, מספר המוטות כ-27 מיליון. המוטות רגישים בעיקר בלילה, כשהאור מועט. החרוטים רגישים לאורכי הגלים שמרכיבים את האור, בזכותם אנחנו מבחינים בצבעים. מספר החרוטים הוא כ-7 מיליון. יש 3 סוגים של חרוטים. הסוג הראשון רגיש לאדום, השני לירוק, והשלישי לכחול. האותות שמשדרים 3 סוגי החרוטים קובעים את הכמות היחסית של אדום, ירוק וכחול וכל צבע אחר. הם מאפשרים לנו להבחין בין גוונים אין ספור. האותות שמיליוני המוטות והחרוטים משדרים מועברים באמצעות רשת של קצות עצבים דקיקים לשני עצבי הראייה. הם מצטלבים ומגיעים לחלק המוח ששמו הקליפה החזותית. בקליפה מפענחים ומנתחים את ביליוני האימפולסים האלקטרונים שנשלחים מהעין בכל שנייה עד שהם יוצרים תמונה. מדענים עדיין לא סיפקו מענה לשאלה כיצד מתרחשת העבודה העצומה והמורכבת הזאת. ברור שהתמונה המתקבלת על הרשתית שונה שינוי מהותי מזו שאנו רואים באמת. על הרשתית מצטיירת רק קבוצה של כתמי אור חסרי כל משמעות. על בסיס כתמי האור האלו, קליפת המוח מסיקה מהם תכונותיו של העצם שאנו מתבוננים. תודה. פה מצעיף, כן, מצעיף. שלום כבוד הרב. שלום וברכה. בקשר לפרנסה קודם כל, שאמרת מקודם, מה, אנחנו צריכים לחיות בחסד מאנשים? כמו שאמרת, היו בא ילדים יאכלו מהשכנים, מה אני צריך לחיות בחסד? לא. אני רוצה לחיות בכיף, לחיות שאני יודע שיש לי חיים מסודרים, שהילדים שלי יחיו ויגדלו כמו שצריך. שילמדו תורה, אבל גם. תחיה כמוני, בכיף. הרי אומרים לקבוע עיתים לתורה. אז אני קובע עיתים, גם עובד, גם לומד. מה הבעיה עם זה? אין שום בעיה. אז? מה אז? אמרת שיש בעיה עם זה. אני אמרתי שיש בעיה? כן? אמרתי שמי שבוטח 100%... בוטח בקדוש ברוך הוא, אבל צריך גם לעבוד בלי שום קשר. בלי שום קשר. אתה בוטח בקדוש ברוך הוא? בוטח בקדוש ברוך הוא. ב100%? כן? אז למה צריך לעבוד? כי אני צריך לדאוג לעצמי גם. אז אתה לא בוטח. לא, אם אני לא אעבוד, מי ישלם לי את הפלאפון, מי ישלם לי את הדברים, את כל יש יציאות, דלק לרכב, מי ייתן לי? אני אלך לבקש מאנשים אחרים? מי נותן לך לדבר עכשיו? קדוש ברוך הוא. לא, אבל זה לא קשור. בטח לא קשור. לא, אבל זה הפרנסה, לא קשור לבריאות. לא קשור לבריאות. הבריאות משהו אחד ומשהו אחד. למה הפרנסה זה דבר שונה מכל שאר הדברים? כי בריאות זה בריאות. מה זה בריאות? אני מתפלל לקדוש ברוך הוא, תן לי בריאות, שתן לי פרנסה. איך ייתן לי פרנסה? אני צריך לעבוד כדי הפרנסה שלי. למה? כדי שהפרנסה תהיה יותר. כמו שהוא נותן לך בריאות. אתה חושב שאתה עובד? נו מה? נו בטח, אם אני לא אעבוד איך אני אתן מעשר כל חודש? איי. צריך מעשר, לא? אתה יודע שאפילו עני המתפרנס מצדקה צריך לעשר. נו מה, אני צריך ללכת לכבישים לבקש שקל מאנשים? מי אמר שאתה צריך? נו, אז מה אני אעשה? אולי יבואו מהכבישים אליך? אני אשב... תלוי. לא, אני לא אשב בבית לחכה שיביאו לי כסף, באמת, נו, זה לא הגיוני. אתה לא צריך לשבת. אז מה אני צריך לעשות? תלמד תורה. ומאיפה יגיע הכסף? אל תשאל. מאיפה יגיע הכסף? אל תשאל. בוא אני אסביר לך, יש יהודי אחד, קוראים לו הרב קניבסקי. הרב קניבסקי הוא יהודי צדיק ביותר. היהודי הזה לא עבד בימי חייו. חוץ מלבנות סוכה, הוא לא עשה שום דבר. עכשיו, אני חושב, אני ככה מאמין שאם יראו לו שטרות, הוא לא יודע מה ההבדל ביניהם. אתה מבין?
חסר לו משהו מכל העולם. כל עשירי העולם באים אליו ונותנים לו כסף, לא בשבילו. כן, כי הוא נהיה גדול עם הזמן. לא בשבילו, שיחלק, שיעשה מה שהוא רוצה, אתה שומע? אתה גם אמרת איך הגיע לי הכוס קולה, איך הגיע... עושים לך כבוד, כבוד הרב, אתה מגיע את הרצאה בכל זאת. עושים לך קולה. אם אני הייתי יושב פה, מישהו תן לי קולה, לא מתייחסים אליי בכלל. תודה, אח שלי. לא, כל אחד גאל בכוס קולה עכשיו, אין מצב כזה. אין מצב. רגע. שים לי, אח שלי, כוס. כמה אנשים מפה, את האמת, כמה אנשים מפה עובדים, שירימו את היד? אתה רואה? בשביל זה הם לא קיבלו קולה. ואלה שלא עובדים, רגע, ואלה שלא עובדים. אלה שלא עובדים. בוא נשאר אלה שלא עובדים. אלה שלא עובדים שתו קודם. טוב, עוד שאלה אחת. רגע להבין. נו. אני לא כל כך מסכים עוד, אני אגיד לך את האמת. אתה לא חייב להסכים איתי, אני באתי... אני בוטח ב100%, אבל בקטע הזה אני לא מסכים. הבנתי. עם כל הכבוד לרב, מחילה. בסדר גמור. אני אומר שאני סומך על 10 אצבעות שלי, אבל יש לי שומר, בודיגארד, מאחורה, שאני סומך עליו גם כן אם זה לא יעבוד. זה לא נקרא ביטחון, אתה מבין? היה אחד שאמרו לו, תגיד, אתה בוטח בשם? אמר בוטח. ומה יהיה אם לא יהיה כסף? אמר בוטח. אבל אם לא יהיה כסף, אומר, אין דבר כזה לא יהיה, בוטח. אמרו, אבל אם לא יהיה בכלל, מה יהיה? אומר, אל תדאג, יש לי דוד באמריקה. אין לי דוד כזה. כן, יש לך אתה. טוב, נגיד. אבל אין בעיה, תמשיך לעבוד, זה טוב שיש כמה אנשים עובדים. אני צריך לתת מעשר, כבוד הרב. יש לי רב בשכונה, אני צריך לתת מעשר כל חודש, אין מה לעשות. למה לא? אתה רואה מה ההבדל? נו. הוא יושב שם, אתה הולך לעבוד, בלי לו את הכסף. בכיף. אבל בסדר, אומרים שמי שנותן מעשר, כל לימוד תורה שלו עובר אליי גם. נכון? למה לא? תורה קיבלתי גם קולה. את האמת שהייתי צמא ולא הייתי איך להגיד את זה, אז יצא לי גם... לא, סתם. זה בזכות 100% שאתה פותח. לא, את האמת היא שהבאתי בשביל שאלה אחרת, יותר חשובה. בשבילי בכל אופן. אני יש לי חברה כבר חצי שנה. ובאמת אוהב אותה, ואנחנו חוזרים בתשובה עכשיו לאט לאט, מתחזקים. הלכנו לכמה רבנים, יותר נכון לרב אחד, והוא התחיל להגיד לנו בשמות שאנחנו לא מתאים בכלל. צריך להקשיב לדבר כזה שהם בשמות אומרים לו, כי כל מריבה קטנה שיש לנו, אז אני מתחיל לחשוב, וואלה, אולי הוא צודק, הרב הזה שהלכתם אליו הוא לא מתאים בכלל. מה? הוא לא מתאים לכם בכלל. אבל הוא רב חסיד... אין חסיד ואין בטיח. לא חסיד, הוא רב של הרב, אני לא רוצה להגיד את השם. לא חשוב, אל תגיד, כן תגיד, לא פותחים בספרים לבדוק אם מתאימים או לא מתאימים. אין דבר כזה בהלכה לבדוק בספרים ולשאול אנשים. אז איך אני יודע? איך אני ידעתי? מה אתה חושב שאני הלכתי לשאול שאלות? אני בחנתי, האם האישה טובה, האם יש לה דרך ארץ, יש לה מידות טובות, מבית טוב, הכל בסדר, מתחתנים, מה עוד צריך? אז לא הולך לפי השמות? כאילו... מה קשור לשמות? לא יודע, עשו שמות ולא מתאים, כן מתאים, וכל דבר מתחיל לערער בך, יש מריבה, אתה אומר וואי, אולי הוא צודק, אולי הוא צודק. רגע, אם זה ככה, שזה תלוי בשמות, אז מה הבעיה אם הוא אומר לא מתאים? תגיד לו, טוב, איזה שם נחליף שיהיה מתאים? לא, זה לא עובד ככה. למה לא עובד ככה? אם זה תלוי בשמות, נחליף שם. זה לא. אבל איך רב יכול לעשות דבר כזה? יש אפשרות לרב לעשות דבר כזה? אני לא יודע. אתה רב, אתה יודע. לא יודע איך אפשר דבר כזה. אני לא עושה דברים כאלה. לא אתה, בכלל. אני אומר עוד פעם, לא עושים דברים כאלה, אז מה אתה שואל? אסור מוחלט? הקדוש ברוך הוא, כאילו יש איסור לעשות דבר כזה? לא איסור, זה טיפשות, מותר. כמו שמותר לעבוד, אבל לא חייבים, זה כללה. מידה כנגד מידה. כן. תודה רבה, כבוד הרב. תהיה בריא.